היום אקשן, אקשן. אנו תפתח לי בבקשה את התשובות מעבדה שלו. תזמי הכונן היום. אל חדר המיון במרכז הרפואי ברזילי באשקלון הגענו בשעה 5 בערב. מי לוקח אותה? מיד התחלנו לעקוב אחר דוקטור ליאונורה קלאסוב. נציין את המשמרת שלה התחילה ב7 בבוקר והיא תסיים אותה ב11 בלילה. יהיה לך זמן לקפה הערב? לא, עוד לא. הנה, אתה רואה שהביאו לי ואני עדיין לא נגעתי בזה. אין דבר כזה, מספיק לא מספיק, אנחנו כולם באומס. לכאורה יום רגיל בחדר המיון, בחוץ, ערב חורפי רגוע, גם עזה, שאינה רחוקה מכאן, אינה מייצרת עבודה. המיון בתפוסה מלאה, 3 אגפים מלאים, זאת אומרת 36 מיטות מלאות, אנחנו תכף נפתח אגף 4. כמה שעות אתה פה? אני לפי דעתי זה מוגזם, 1.5 עד עכשיו, ועדיין לא קיבלתי תשובות. בין 80 לחדר הלם, בלי לחץ דם, דופק לא נעים. טוב, אני בדרך. וכמו תמיד, בלי התראה, מקרה חירום, למיון מגיע חולה במצב קשה. טוב, תכינו הכל שיהיה מוכן. יוסף, אני רוצה גם סטאז'ר איתי לחדר הלם, בסדר אחד? חדר המיון ברזילי חדיש ביותר במדינת ישראל, אחד המאובזרים במיטב המכשור. 4 אגפים, חדר הלם ועוד אגף למקרים קלים. כמה מיטות יש במיון? פוטנציאל ל-50 עמדות. וכמה אתם צריכים כדי לענות על הצרכים של ה... נכון להיום אנחנו מנצלים סדר גודל 36 עמדות. ועל זה בדיוק נאמר, לא יאמן כי יסופר. בית חולים בישראל עם עודף מיטות. זה החלום הוורוד של כל בית חולים במדינת ישראל. אגף שלם במיון מוחשך, מיטות ריקות, מחכות למטופלים. התורנים צריכים לישון איפשהו. הגדולה של המקום הזה, שלא בנו את זה לאתמול, אפילו לא להיום, בנו את זה למחר. נקודת אור אמרנו, אבל בישראל, כמו בישראל, תמיד משאירים כמה שריפות שיהיה מה לחבות בעתיד. שעות הלילה אין רופא שמקצועו, התמחותו, רפואה דחופה. לא יושם בתוך הבית חולים, לא. המדינה השקיעה כל כך הרבה כסף ולא חשבה שצריך למלא את זה בצוותים? אבל בינינו, כמו שאתה יודע, זה כסף קטן. זה הכסף הקטן. ברור. הכסף הגדול זה ברופאים, בצוותים. כוח אדם. ששם המדינה אמרה אין לי כסף. ברור. כמה רופאים היית מצטרפת עכשיו למשמרת הזאת? לפחות כפול 2. כפול 2 רופאים היית צריכה כאן, כדי לתפקד ולתת לכל אחד מה שהוא צריך. כן. זה התיקים של החולים שממתינים לאשפוז. מהערב? מהערב. כן. כמה שעות הם ממתינים? בין 6 עד 12 שעות. במיון. במיון. חדר המיון בקפלן, התמונות המוכרות יותר, מחסור במיטות, מחסור בצוותים ועומס חולים. המיון שלנו 28 מיטות. כל המיון, כולל חדר אלם. וכדי לענות על הצרכים שלכם, כמה צריך? אנחנו לפחות צריכים פי 2 מיטות. פה גברת, אני עוד לא הספקתי לראות, תכף אנחנו נדבר איתה עד UTI, תכף אני אדבר איתך. הביאו לך ארוחת בוקר כבר? זה אנחנו, בן אדם שאנחנו צריכים לדבר עם נוירולוגיה, כי זה בכל זאת אירוע מכיר. יש לנו מיטה פנויה אחד, וזה בן אדם שאנחנו צריכים לאשפז אותו. המיונים בכל בתי החולים בארץ עמוסים מאוד. התפוסה שלהם היא בין 130 ל-140 אחוז. ומצד שני, מעמיסים עליהם עוד 10 עד 15 עד 20 חולים להשהיה שמחכים למחלקות הפנימיות. כלומר, אחות, רופא, שבמקום שיתעסקו עם מישהו שמגיע באופן דחוף למיון, צריכים להתעסק בחולים שהמקום שלהם לא היה במלרד, המקום שלהם היה במחלקה פנימית. וכשזה המצב, נכנסת לתמונה מילה נוספת גם מסוכנת, שחיקה. הצוותים הרבה פעמים מיואשים. צריך להבין שזו סיטואציה לא פשוטה, כי זה לא שאם הם יעברו לבית חולים אחר, כמו שאנחנו מתייחסים לזה לפעמים במגזר העסקי, אני אעבור מקום עבודה, אז המצב ישתפר, יהיה עליי פחות לחץ, אולי יותר יתחשבו בי, יהיה לי בוס אחר. צריך להבין שהצוותים הרפואיים, גם אם הם יעברו היום בבית חולים או מחלקה, זה לאו דווקא ישנה את המצב שלהם. שרון רנדלך, פסיכותרפיסטית העוסקת בין היתר בארגון סדנאות של צוותים רפואיים, שבהם מדברים על הקשר בין שחיקה ובין השחיקה.
שירות למטופל, תמונה שעולה, מטרידה בלשון המעטה. בתוך התהליך הזה של השחיקה, מה שאנחנו רואים בעיקר זה איזושהי שחיקה של האמפתיה. זה נקרא בעגה המקצועית דפרסונליזציה. אנחנו כבר לא רואים אנשים, אנחנו כבר רואים משימות, אנחנו רואים דברים שאנחנו צריכים לסיים כדי להגיע בשלום לסוף המשמרת שלנו. אנשים לא יכולים להחזיק מעמד ולעבוד בלחץ כזה, לא מצוות הסיעודי ולא מצוות הרפואי. התחושה הזאת היא שבסוף של יום עבדתי כל כך קשה ולא הצלחתי לתת לחולה שלי את מה שהיה מגיע לו. לא הצלחתי לתת לו את הטיפול שהיה מגיע לו בזמן. לא יכלתי לתת לו את התשומת לב שמגיע לו, את החמלה שמגיע לו. האם השחיקה, האם היעדר התקצוב, האם העומסים, בסופו של דבר, גובים חיי אדם? תראה, כאשר יש עומסים ויש המתנה לניתוחים, יגבו חיי אדם ונגבים חיי אדם. אנחנו לא עושים את הכי טוב לחולים שלנו. אנחנו הולכים הביתה בסופו של יום, וכל הזמן מעדעד את המחשבה שאולי פה טעינו, ואולי שם לא הספקנו, ואליו לא הגענו, ובה לא נגענו. נשארים פה הרבה שעות במיון. מ-3 בערך לפנות בוקר, שקיבלו החלטה שהיא מושפזת. שזה בערך 7 שעות. כן, אבל בכל בית החולים זה ככה, לא רק פה. אין מה לעשות. אני לא יכולה לעשות כלום, בינתיים אני אקבל טיפול טוב, זה מה שחשוב לי. גם מאוד לא נעים להשאיר הורה פה בלילה לבד. אני הגעתי לפה מוקדם בבוקר. גם בעבר זה קרה עם אבא שלי, שהשאיר אותו כל הלילה. בן אדם חולה דיאליזה, חולה לב, ואין מקום במחלקה. יש פה 15 מיטות אשפוז. יש פה בדרך כלל במשמרת, במינימום 2, במקסימום 7 רופאים. יש לנו בכל יום אורתופד מומחה כאן למקרה של פגיעות גפיים, טראומה, רנטגן, כל היום פיענוח אורתופדי, כל היום גפסנים, כל היום. סניף בריאותה באר שבע, אחד מסימני ההפרטה במערכת הבריאות הציבורית, עסק פרטי המתפקד כחדר מיון קדמי. הדבר הזה נולד בעצם מצורך בדרום. ממתינים הרבה שעות בבתי חולים. כמה אנשים אתם מקבלים במהלך היממה? בממוצע 200 חולים. בשנה האחרונה קיבלנו 60,000 חולים. לבריאותה מגיעים בעיקר מקרים קלים, והטיפול כרוך בתשלום הנע בין 50 ל-220 שקלים, תלוי בהסדר אם ישנו עם קופת החולים של המטופל. למה לא למיון בסורוקה? כי פה זה יותר נגיש וזה פחות המתנה. וזה לא מזדיק להיות שם לקחת כל הווירוסים של אחרים. כמה שילמת? 91 שקלים. שזה סביר מבחינתך? לא, לא מעניין אם אתה רוצה להיות בריא. גם אם אמרו לי 1,000, הייתי משלם. פה זה זריז. מה יש לילד? קיבל מכה ברגל. נחתך מאיזה גזע עץ. ואם הייתם מגיעים למיון, כמה זמן היה צפוי? אני מניח שעוד הייתי מחכה בתור שם. כמה שילמתם בעבור ה... 91 שקל. 91, שזה הרבה או מעט? אין מחיר לרפואה, באמת. ואם נותנים לנו כזה שירות ומקום כזה, נכנסתי, אני הייתי בהלם. אתה מרגיש כמו בסלון של הבית. זה הרבה. ואתה מוכן לשלם? אני מוכן לשלם, הילדה בטח שכן. הרופאה יכולה להתקשר, אשפוז לגריאטריה, זהו. בחזרה למיון ברזילאי, 20:00, 13 שעות אחרי תחילת המשמרת שלה, 3 שעות לפני סיומה, דוקטור ליאונורה עדיין מצליחה לשדר רוגע, מקצועיות ועל הדרך גם אנושיות. בוא נשפז אותו ליום אחד, לא להקרין לך. מה זה אומר? זה אומר שהוא גבוה. אתה מבין את זה, שזה בן אדם קשיש, אם לא אוכל 24 שעות, זה בשביל לא יכול להיות קריטי. יש לך את פה רשימה של אנטיביוטיקות. אני לא יכולה להגיד שתראה את זה, אנחנו במצב איזה שלא שולטים על הדברים. כן שולטים. אתם שולטים, אני רואה שאתם שולטים. רואים את זה, ואנחנו משתדלים. אנחנו רוצים שאוכלוסייה פה באשקלון נקבל את הדברים הטובים. אנחנו משתדלים שלמשל פה בברזילי לא יחכו שעות ארוכות. אין לנו איזושהי אנשים שיושבים שם בחוץ. כן, שלפחות אנחנו משתדלים להכניס אותם למיטה. אם אנחנו בזמן לא מגיעים ולא בודקים, אבל יש אחות שבודקת. אני רוצה להאמין שרוב הרופאים ממשיכים עם אהבת החולה ומסתכלים לחולה על הלבן בעיניים. רוב הרופאים באו למקצוע הזה כי הם אוהבים בני אדם ורוצים לטפל בחולים. מה יכולים לעשות? לחכות. רק לחכות. בוודאי.
אבל לפחות הצוות פה נחמד. אם היו יותר רופאים, יותר אחיות, יותר משאבים, הכל היה יותר טוב. בפרק הבא. לא הייתה חברת ביטוח שלא ניסינו מולה, וכולם אמרו את אותה תשובה. אנחנו לא מתחילים רכבים אחרי תאונה. לי זה יהיה מאוד עצוב. אני לא רוצה להאמין שמדינת ישראל, 2019, בגלל כסף, אנשים ימותו.